סרטון חדש, ובסרטון של היום עשינו 20-0 בשבוע של הטוץ בונדסליגה, ומה שקרה אחרי זה היה פשוט הזוי. עשנו בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון לפני שאנחנו מתחילים, ויאללה, תהנו מהסרטון. יאללה, משחק אחרון, אוהד, 19-0, לתת או לעשות 20? סעוד, בטח לעשות. באמא? ברור שלעשות, מה זאת אומרת? אנחנו נותנים משהו, אנחנו רעים, באים לצח הכל. תן לבן אדם יצחון אח שלי. באים לצח הכל, אנחנו רעים. מה, נדחוף לורג' בעיר עוד? אינטר תאילנד. תן לי קבוצה קלילה ככה, אליסון, אליסון בשן. אליסון, אתה שתה אליסון הזה. איסק. סבבה. קיבל דבריין האדום. מה אני רואה? חבירת תוקף. מה אני רואה? יש להם מזלה שזה משחק אחרון. בואי את לאמצע? שמאלה. קל. איי, היה לי הרגשה אמצע. קל. אתה עושה זה גם עד. מה אני רואה? הכל חוזר אליו, אחי. אופסייד. עם מלא זו. אם זה המשחק על ה-19, הייתי כבר מתחיל לשבור דברים. אה, מלדיני? או. מה זה, מלדיני? חשבתי ג'ינו עולה. תראה מה זה. בטח! החזירו לך גול. מה החזירו לי גול? גול טוב. לא, התחלת כמו 3 פעמים. Let's fucking go, בו. איזה סבלנות, כאילו אתה בלי. כן. מה? מה? לא יכול להיות. מה אני רואה? לא יכול להיות. נראה לך. מה אני... מה, קיבלתי גול באמא שלך? על מה? יואו, זה מזל. על מה קורה? אופ. יוצאים מצב. עוד. עוד זה גול באמא. לא, תיבלי. אבו. אבו. בראבו! תן לו בגרידי. תן לו בגרידי. יאיר, מעצבן אותי, אחי. אין לגעת בכדור אח שלי. צריך חצי דקה. לא, זהו, נגמר, נגמר, זהו. זהו. זהו, זהו. יש לנו... אין נחמדות. יש לנו 20-0, אין נחמדות. אין נחמדות ביום העצמאות. מה, אני מקווה שלא ויתרתי על זה סתם, אחי, אני אומר לך אמיתי. אם אין פה פרסים טובים... בלינגהאם. אתה מת היום. בלינגהאם. רנק אחד, 80 נקודות, במסע של אוהד. בלינגהאם. תגיד עוד פעם, בלינגהאם אחי, נצא עם קוקו. בלינגהאם. מה? כן. טוב לך עם קוקו? שאל אותי, בואי תדע איך קוראים לו. רנק אחד, קח את השלט, 4, פלייר פיק 84 פלוס, 3. ואחד מ-5. בונדסליג, טוב, תקשיב טוב. מה שראיתי שבלי פגע, אף אחד לא פגע בעולם נראה לי. דייביס? או לא, מטורף. בלינגהאם ועוד משהו. בלינגהאם, דייביס ראיתי? טוץ. ועוד משהו. 3 טוץ זה, 84 פלוס. רר, 2 מולטימט, 100,000, חץ. טוב, זה הטוץ הגרמני. בלינגהאם, מוסיאל. תגיד, המוסיאל הזה שחיק נראה לך? שחיק, שחיק. דליכט, קימיך. מאנה, איזה חילוף. מאנה 5 סקילס, אין קוקו, שווה איזה 800 מיליון. לא, ירד, אתה יודע, הוא צנח. צנח? אנחנו, כן, כן. כל העולם צנח מהכי. דיאבי הזה גם שמע לי שחקן טורף. חילוף טוב. וזה 800,000, אתה יודע. באמת? מלא. דוויס, אני רואה פה, פרימפונג וסאנה. נראה לי דיאביז המחליף של אלי אוריאן. אירו, אתה רוצה להתחיל? לא, זה הביניים, אחרי 84 פלוס, נעבור לאירו, נעבור ל... רגע, בני, גם יש פה בפרסים? קח את הראשון, בבקשה. אוי. שמע, אחד מדורטמונד קיבלנו. לא הנכון? שמע, חרדתי שיבוא בראשון. בשניין? יש גם לצערי. מה אני רואה? מה אני רואה? מה אני רואה? מה אני רואה? וואי וואי, את כל הזבלים אני רואה. הופמן. עכשיו הופמן וזהו, אתה יכול לספר. זהו, מספיק. יעצור. הופה. מה אני רואה? מה זה דרק הזה? איי, מי זה? מסעודיה. למה מסעודיה גם? למה? כמה זה? 3 טוץ. 3 ו-3. תן לו גם ברבי. תן גם ברבי עוד. רובן דיאז, שבוע מאוחר מדי. 88 פלוס, אירו. צרפת. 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 שתי פרו ואחד הולנד. מה, מי יש בהולנד? קמפוס. מרקז ו... איי. אחי, הם חרבנו את החבילה הזאת, אה? פעם הייתה טובה באלוהים. הוא שווה, אתה יודע. למה קרה לב שם? בוא נאיפה מלשינים פה. 200 אלף, למה האיימק שלו 8-2-2-8, תגיד לי? איפה מלשינים פה? די, מלשין די. מה עכשיו?
דוויס בטוח יצא לך. דוויס? דוויס ופרימפונג בטוח. מה אתה אומר את זה? אין קוקו. פרימפונג, בבקשה. סאנה? סאנה? חלש, חלש לעמוד לך, כן. פרימפונג? מה טוב בו? חילוף. קולומואני? שים קולומואני. קולומואני. מום על קולומואני. עוד. אין קוקו. או לקרוקס, לא? בתכלס כן. בפועל לא. בלם טוב? אדם טוב, נראה לי. נו עכשיו. ההזדמנות האחרונה. הצרפתי האחרון. מה, קוקו, דוויס? דוויס? דוויס. דוויס. פחות. ולא אמרתי פרימפונג. אמרתי פרימפונג דוויס יהיה, נכון או לא? פחות דוויס, אחי. בואי, חמש סקין. חמש ארבע, איי איי. כן, הוא טוב, הוא טוב. יאללה, 50. 50. 50. הופה. ימין את הצלם. זה הטרייד? זה טרייד? איזה כיף אמבפה טרייד. ואיזה כיף לוריס טרייד. מה מרה? אוי זה רע, אוי זה רע נורא. אוי זה רע, אוי 80 שקל הפח. למה? עוד אחד. קריסטיאנו. קנצלו. איזה כוכב. רואים אותו פעם, אף פעם. זה מה הוא עשה אתמול למגן? המגן מזמן קיבל סחרחורת? כן. לא נדבר עליו עליו. שאחד עם רגל. כל רועד פה. אני יודע את זה מה? פעם שעברה שערי את זה מה? הלאה. הוצאנו משהו טוב. אבל מה, 3-3. תנחש, אופמן. והוא לא קיבל תוץ. מה יקבל, אחי? פעם ראשונה בהיסטוריה. על מה יקבל? היה בספסל רוב העונה, היה אבל. פעם ראשונה בהיסטוריה. שחקן חלש. 84-5. תראה איזה... חבר. כך, למדתי איך לפתוח את זה, שיצריך משהו טוב, קבל. מה רב וברתי, אחי? אחד הקשרים הכי טובים בעולם, אם לא ה. ה. ה הכי טוב, אחי. פה יש לי הרגשה מטורפת, אח. מטורפת. אני אומר לך מטורפת, אחי. תקשיב לי, תקשיב לי, מטורף. מה רב לך, קימי, אח? קימי, מה, אתה איזה כוכב היה בתחילת שנה? מה עכשיו? מה, לאן פנינו מועדות פה? בלינגהאם, פסע. בלינגהאם? רגע, תן לי שנייה. תן לי לראות צרפת רק. צרפת אין קוקו. צרפת אין קוקו. פליז. לא. סאנה. לא, 91? ריבאבוי. 91 הכי גבוה? אבל הוא 200 אלף נראה לי, לא? זה טוב. מה טוב לו 200 אלף? דו כמו? 200 אלף. 200 מיליון. המילה האחרונה שלנו להיום, אייקון 90 פלוס. אני לא יודע כמה האחרונה זה. אפגרייד. אתה מדבר פה אחרונה, אני לא יודע כמה האחרונה זה. מה זה לא אחרונה? יש גם את זה, את האובג'קטיב. אה, לא עשינו את זה? לא. אז לא חבילה האחרונה. זה פיק מטורף שלנו, של טוץ, רק טוץ. אבל יש פה אייקון. אמא, יש לי אייקון. ועכשיו איך הרניים מסדר אותי? אתה יודע מה בא לי? לסטלבט, אצלך בקבוצה. מתאים גם בול. מתאוס ומולדת. יש אבל. קוויקסל. לא. קוויקסל, מה? זה צחוקים קצת. R9 96 תן לי. אל תשאיר את זה, שלא יראו מה זה. לא יראו מה זה. ראיתי. מה, אדום? לא. זה פריים, ראיתי שזה פריים. טוטי. טוטי, טוטי, אוי, טוטי, טוטי, זהו. איזה טוטי, טוטי צריכו לי. תן לי באזור ה-80 כזה. 80, 78, 80. 76 קבל. 82. מי יש 82, אחי? לא יודע. R9 פריים מומנט. זה שרונלדינה 37? לא נכון, לא. סתם, נראה לך אופיזי, נו. הלך. אימא? הלך, מהדריבלים 85, פסים... סטלבט, מה זה? מה זה? מה זה? מה זה שונא ישראל הזה? מה זה? מה, היה פעם שחקן טוב, אחי, מה אתה רוצה? גם אני פעם הייתי שחקן טוב, אז מה? אנחנו נגרשים למנה העיקרית. קח את דסאי, דגר. תגיד לי, מה אני בעונש? רגע, מה יש שם? מה יש שם? חכה, חכה. או דסאי. נו. או 20, 84 בלוז. 20. 20, או 1-3 מהליגות הגדולות, 90 פלוס. נו, לא ניקח איזה? חכה, למה? פיק בטון, פיק בטון, פיק בטון. ראיתי אנשים נפלו עם החבילה הזאת, שתשתדע לך פה, יש פה באג. נו. אלכסי סנצ'ז מובטח. בוודאות? בוודאות. יאללה, 90 פלוס. צרפתי, אנגלי. אולרדי און. מה זה אולרדי און? טריפייר. טריפייר? לא, יש שם איזה מוסלרה. בוא נתחיל עם האנגלי, ג'יימס. בסדר. צרפתי יכול להיות ורן. גרמני מוסיאלה הכי טוב? לא יודע. מי זה 90? שלוטרבק. צרפתי זה כל התקווה היחידה. אין קוקו. איפה? אתה רחוק.
למה לא, מה? דיאבי אולי. ברן. שין פיזיות. ארז ברן. ואימא? כן. אני אמרתי לך לקחת את ה-84 פלוס, אתה לא מקשיב לי איך אתכם. איזה שיט. זה כי אתה אפס. למה אפס? תמיד תהיה אפס. למה אפס? אוח.